לגבי הנסיעות לחול, אני שב ומדגיש את הצורך להימנע מטיסות לא חיוניות לחול. העלייה בתחלואה היא בכל העולם. הסיכון להידבק בנסיעות האלה לחול, גם במדינות עצמם וגם בדרך, הוא גבוה. אנחנו לא רוצים שאנשים ידבקו בנסיעות האלה ויביאו תחלואה לארץ. ולכן ההמלצה שלנו לצמצם נסיעות לא חיוניות. אנחנו המלצנו להוסיף לרשימת המדינות האסורות 4 מדינות נוספות. הנסיעה למדינות האלה מותנית באישור ועדת חריגים בלבד. כלומר, אי אפשר לנסוע למדינות האלה ללא קבלת אישור. אני מזכיר שמדינות נוספות, יחד עם המדינות האלה, צריך לשמור על בידוד גם מחוסן שחזר מהמדינות הללו. כלומר, מהרשימה של המדינות האסורות לנסיעה והמדינות באזהרת מסע חמורה, גם המחוסן שחוזר לארץ צריך להקפיד על בידוד של 7 ימים עם שתי בדיקות, שהבדיקה השנייה ביום השביעי היא משלילית, מקנה את הזכות לצאת מהבידוד. אני ממליץ לכל מי שתכנן נסיעה לחול לקחת בחשבון שיתכנו שינויי מדיניות בנוגע לחזרה לארץ בשל העלייה בתחלואה בעולם, כך שגם כשמזמינים את הכרטיסים וגם כשטסים צריך לקחת זה בחשבון, שיכול להיות שהדברים ישתנו, ולעקוב אחרי ההנחיות. אנחנו בוחנים את הסוגיה הזאת כבר השבועות האחרונים, עוקבים אחרי הנתונים של הדבקות של מחוסנים, כדי לזהות האם יש מגמה שמעידה על ירידה ביעילות החיסונים, כלומר שיש יותר הדבקות של אלה שהתחסנו בשלב מוקדם יותר. אנחנו נמצאים בשלבים מתקדמים של העיבוד של הנתונים כדי להגיע למסקנה, וככל שנגיע למסקנה הזאת שיש דעיכה ביעילות החיסונים, נשקול את מתן המנה השלישית. יש דבר נוסף שאנחנו רוצים לוודא, זה את הבטיחות של מתן המנה השלישית. אנחנו מחכים לנתונים שאמורים להגיע בעניין הזה, וההחלטה שלנו תתבסס על צוות מקצועי שימליץ או לא ימליץ על מתן המנה השלישית. בשורה התחתונה, כן, אנחנו בוחנים את זה בימים אלה, ואני מקווה שנגיע להחלטה בהקדם. אנחנו בעבודה משותפת עם משרד החינוך לאורך הימים האחרונים, עבודה אינטנסיבית כדי לגבש את התוכנית לפתיחת שנת הלימודים. בהודעה שפורסמה יש כמה נקודות שעדיין לא סגורות, שאנחנו צריכים ללבן אותם מול משרד החינוך. יש גם דיון היום משותף, כך שאנחנו נמשיך בתהליך ההידברות הזאת, כדי להגיע לתצורה שתבטיח את הבריאות של ילדינו בתוך מערכת החינוך, ולצד זה תאפשר לימודים רציפים ככל שניתן אל מול עלייה בתחלואה. שי מגלץ, בהתייחס למתווה המוסכם עם משרד החינוך לגבי פתיחת שנת הלימודים, האם משרד הבריאות מודאג מפתיחת שנת הלימודים ללא חלוקה לקבוצות ביישובים כתומים ואדומים? אז בשיח עם משרד החינוך הגענו להבנה שכאשר רמת התחלואה באזור עולה, קרי היישוב הופך לכתום ולאדום, יהיה צמצום של הכיתות בהתאם לתהליך שיקבע בהובלה של המוסד, כאשר ההנחיה היא לצמצם את המגעים במצבים כאלה. כלומר, שהתלמידים ילמדו במסגרות יותר קטנות.